אתה מקשיב? מצוין, אוקיי, אז היום נדבר על האיום ייחוס שלנו, החות'י מצרי אוסטרו-אומני, אתם. כן? מצוין. חלד, תפתח בבקשה את המצגת על המסך. אתם. פותח. כן, יפה. כן, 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 פותח. פותח. תפתח, תפתח. פותח, פותח. פותח, פותח. שנייה, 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 שנייה. שנייה, זה עולה, זה עולה. כן, תפתח לנו בבקשה. וגם אני. כן, יפה. יפה. מה הוא פותח? בטובטם. לא ציפית. זה עבודה שלך באנגלית, לא? כן. עבודה שאני... זה... תאמת לגלל, לקחתי ממך חלקים אחי, אבל יש לך חרא אנגלית. אחי, כל העבודה שלי הייתה עם גוגל תרגום. טוב, אז יחד, חברים, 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 פוקוס, פוקוס, בבקשה, אנחנו בישיבה. חכה, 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 שקט, שקט, תן לי רגע להתלבש. אתה יודע, עם החולצה, עם החולצה האפורה. לא, איפה דניאל? פה. יאללה, עבוד. מוכנים? נו. דבר אליי. Fire department, call out! Fire department, call out! דבר. איזה מטומטם. יש עבוד. אתה גם למכנסיים שמת? כן, שמתי הכל. יאללה, אפשר להמשיך בישיבה אז? מצוין. למה אתה עם אוזניות של טלפון? כי אין לי כוח לחבר את האוזניות הגדולות. תעלה לנו את המצגת של האיום יחוס בבקשה. מצוין. מצוין, מצוין, איום יחוס. יפה, תקריא את זה עכשיו. איום יחוס. מבחן במתמטיקה, ב-14 לראשון. מצוין, מצוין. מה הסדק שלו? איך אנחנו מתמודדים? שעה ראשונה, שנייה ושלישית. מצוין, נקסט. מסע לאלעד בדרכו של סרן עמרי טל. מצוין, רמת אבטחה? בית. מצוין, שבוע, שבוע אחרי זה. מה התוכניות שלנו? מבחן באזרחות? כן. מועד בית פס שני או אנגלית? מצוין. שכחת משהו, לא? שלילי. יום קולנוע. סימן שאלה. סימן שאלה, אין בעיה. תעדכן את כל השאר לגבי אם זה קבוע או לא. חכה, למה לא שומעים את המקדלת שלי? זה חייבים לשמוע. שומעים, שומעים, שומעים. יום יחוס. יום קולנוע. סימן שאלה. כן. מצוין, נקסט. יפה אני. התרמת דם. יפה. ספרות. יפה, ספרות. מה היום יחוס בספרות? פער עיניים. יפה. נקסט. מועד בית פס ראשון אנגלית. אוקיי. מה מצפה לנו? זין בתחת. מצוין. דניאל, יש לך דברים להוסיף? איך אתה נערך לזה? איך אתה נערך לזה? שם וזלין. שם וזלין. תראה דניאל, לא יכול להיות רציני שאני רואה אותו. קטנה. קטנה, אני חזרתי מקטנה שייטת. יאללה. דניאל. כן. פגישים שלך. פגישים. צריך להתכונן עם המסכם 2 למתמטיקה. להכין את ה-F.D. מצוין. זיוודת את הכלים? חיובי. חיובי. מצוין. מזוודים כמו לפני בלבול. אני רוצה שיהיה אימון אחרון, אימון אחרון לפני כל מועד, אימון אחרון. לסכם, לוקח זמנים, הכל מתוקתק.
כמו שהצוות יודע, כמו שהיחידה יודעת. אז נעשה מסכם. אני יכול לעלות מידה מסובב? תעלי. מעלה. מה הדאפה של האויב, אופיר? עכשיו מעלה. כמו אסון. יכולים לראות את האיום מחוץ? כן. וואו. איום קשה. זה היה, אמן עכשיו זה יזכר לך בכל האלגוריתמים. אמן. יו, שקד, צילמת את זה? בבקשה תגיד לי שצילמת את זה. גבר, בהקלטה של כל החרא שעולה פה יד הפוק. קומטה? קומטה מחשבון, אחי. קומטה מחשבון. אתה רואה? זה נקרא מקצועיות, חברים. מקצועיות. מה היה לי פה קומטה? זוב, ספר מתמטיקה. כל כך אהבה שהוא לא נכנס בקוטפת. מעביר את המקצועיות לשיא. הנה, הגענו. יאללה, תראה. אנחנו מקצועיים. יש לי גם, אתה רואה, זה שובר את הצורה. בכלל. חכה, אני הולך להביא עוד קומטה. פה לך המטומטם הזה. מקצועי. פיקוד דרום, זה טקטי, זה טקטי. טקטי. טקטי, זה טקטי. אופיר, אתה ערוך ומוכן? את האמת או מה שאתה רוצה לשמוע? את האמת. טוב. לא מעניין אותי. אשין? הוא מחר 5:00 בבוקר. כרגע אנחנו במינוס 12. מינוס 12, תצליח לחנות. פין פלוס 24, התחלת היעדים לקראת המתמטיקה. ושין פלוס 24 עד 48. אנחנו מסיים את המסכם. ומוכן. עד כאן? עד כאן. המפקד שקד? מצוין, כל הכבוד. יישר כוח על העבודה. יאללה, דיסמיסט. מה זה היה פה? חבורה של דפקים. אני הולך להכין עם זה סרט, שתהיה בעניין. וואי, וואי, את הרגע איך זה יצא.